ניסיון מעניין שעשינו, רצינו לדעת אם בדילוג המילה ישראל, שזה 541, כן? כלומר, הטבלה שמתבססת על דילוגים שבנויים על 541, רצינו לדעת מה יהיה. אם יהיה איזה רמז למה שקורה בישראל באחרית הימים. דבר מאוד, דרך אגב, לא פשוט, באמת, אמנם, דילוג של טבלה משמעותי ראינו, אבל לא חשבנו שכל כך הרבה מה שנראה עכשיו דברים יצאו פה, ייתכן שיש עוד, כדאי לקרוא את הפסוקים שפה מופיעים. בכל זאת, אז זה מה שחיפשנו אחרת ימים, כן, בדילוג של 541, כמובן, ומה שיצא מאוד מעניין, שאחרית ימים יש לנו של מלחמה עם חמאס, אבל עם המקור של הכל מעניין. דרך אגב, השנים של אחרית הימים, מה שעשה פה זה רק תשפ"ב, השמיטה, ותשפ"ג, מוצאי שמיטה, טוב. מאוד מעניין שיצא, שיש פה את מלחמה החמאס, או בעיקר זה איראן, המקרה פה איראן, אבל עוד אחרות. נו, ומי זה המקור של הצרות באיראן? זה המנאי. אמן, שאמרנו פה הרבה פעמים שזה לא מקרי, אמן זה אותיות הגבורה לפי הרי הקדוש. הנה המנעים מופיע פה. איראן והתקווה שנזכרה לבן יוסף, הלא ידוע שבן יוסף זה שיחסו את הקרקע לבן אישה שגם מופיע פה. בן אישה מופיע פה. בן יוסף הוא היה זה שילחם עם אויבי ישראל, מי עושה? וכמובן כל המצב הזה צריך להביא את ישראל לתשובה, כי זה מה קרה תשובה, שחזר אומרים, הרמב"ם פסק, אין ישראל מתגלים אלא בתשובה. כן, תשובה, בן אישה, כן? כפי שאמרנו, המעניין ביותר זה שיש פה דילוג, שמבוסס על הגימטריה של ישראל, ומתאר לצערנו מצב של אחרית הימים. והתקווה באמת, שיש מלחמה, מלחמה זה ברור, עם איראן, המנאי, והתקווה שבאמת, בן יוסף, יביא אותנו למצב כזה, שנעשה תשובה, ונזכה לבן ישי. כל ודאי שיש פה עוד פסוקים מעניינים אקטואליים, אבל זה עבודה שלכם להסתכל. כתוב כמובן בשמירת המצוות, כן, כל התורה הזאת זה מסבל לפניכם, ישמר לך. שלום שכם, אם תשכח את הדברים, פסוקים משמעותיים ביותר, כן. כל זאת, כפי שאמרנו, זה ניסיון מעניין שעשינו. זה לא דבר פשוט. אתה יודע, זה לא כאילו שאדם רוצה למצוא דילוג כזה, אם אתה לא... ואם אחרי זה לא נמצא ולא מצוי. טוב, זו פעם מעניינת. גם אקטואלית בימים האלה.